שלום, אני דניאל, אני רוצה ללמד אתכם איך לעשות מנוי למיקמק בלי לשלם ובלי לשים כל מיני קודים. רושמים באינטרנט תוכנת מנוי למיקמק ותלחצו על ננה 10. יש שם לחץ להורדה, תחכו איזה 20 שניות, תלחצו הורד עכשיו ואז תרשמו את השם ואת הסיסמה שלכם של המיקמק, ותוך יום-יומיים יהיה לכם מנוי. אם אתם רוצים אפילו אני אלמד אתכם איך לעשות מיקרד למיקמק. אותו דבר, תרשמו תוכנת מיקרד למיקמק ויצא לכם אותו דבר ננה 10 ותורידו. יש לי גם עוד תוכנה. אם אתם רוצים לפרוץ למישהו אז פשוט תרשמו באינטרנט תוכנה לפריצה למיקמק ותורידו אותו דבר בננה. תרשמו שאז זה יהיה לכם מורה, תרשמו את השם של המיקמק שאתם רוצים ואת האימייל שלכם. תוך שעה זה ישלח לכם את זה כבר. תודה. ויש לי בקשה, אם תשימו לי עוד מלא לייקים אני אביא לכם מיקמקים עם מיקרדים, מלא מיקמקים מנויים עם רמה 9-8, עם איזה 2 מיליון שקל אפילו יותר, עם מלא פריטים נדירים. תודה, ממני דני דזו.